חברים, מה נשמע? מה זה בעצם פטריות? פטריות הן מופיעות בבמה ההיסטורית בכל פעם שהעולם צריך להשתדרג, לעלות מדרגה. ועכשיו רוב העולם חולי נפש וחולי גוף, כן? יש אומרים רפואת הנפש, רפואת הגוף, למה? כי אנשים חולי נפש וחולי גוף. ותיקון הגוף הוא קודם תיקון הנפש, ככה כתוב בספר המידות של רבי נחמן. מה עשות הפטריות? הפטריות באו פה לעולם, ישבו בשקט כמה מיליארדי שנה, עשו את העבודה שלהם, הצמיחו צמחייה, בזכות הפטריות כל הטבע קיימת. ואם תצית הפטריה מהקונסטרוקציה הזאת, הכל לקרוס, לא יהיה פה כלום. אז אם תצי את זה, לא יודע, זה בהמות או תצי ציפורים, זה לא כזה ביג דיל, העולם ישרוד. אבל תצי ציפורים, תצי פטריות, נגמר העולם. אז עליהם מושתת הכל. הכל. ככה זה. עכשיו, מי שרוצה רפואה, מי שרוצה... אי אפשר לטפל בסימפטומים בלי לטפל בשורש. מה אני מתכוון? אם יש לך נוזלת, אתה יכול להכניס אותה פנימה. אבל זה לא יעזור, נכון? אם כואב לבן אדם כבד, או רגל, או לא יודע מה, משכך כאבים זה פתרון זמני, זה לא... כל הרפואה, כל הביזנס של בתי מרקחת הוא בנוי על טיפול בסימפטומים. הם לא מתייחסים לשורשים בכלל, רק לסימפטומים. זה כאילו עיקר הפרנסה שלהם. יש גם כאלו שכן, אבל זה פחות. אז פטריה מתקנת את השורש, והשורש של הכל הוא ברוח, לא בסימפטומים, בשורשים. ושורשים של כל דבר זה פטריות. אין צמחים לבד לא יודעים אפילו לשתות מים, גם מים מזריקים להם פטריות. גם החיים הפנימיים של צמחים זה גם פטריות. הפטריה, אנחנו למדנו פה גם כבר שפטריות הן יצרות מיקוריזה עם הזה, כבר כולם יודעים שעצים מתקשרים על ידי פטריות אחד עם השני, ומקצה לקצה היער צ'יק צ'אק מביאים את ה-SMS על ידי הפטריות. ועוד לא ידעתם שיש גם אנטאו-מיקוריזה, זאת אומרת מיקוריזה הפנימית. השורשים האלו של פטריות שהן עטפות את השורש של עץ בשביל להחיות את העץ, לתת לו אפשרות לספוג את כל האוכל מסביב, הם נמצאים גם בפנים. הפטריות חודרות לתוך תאים של עץ, נגיד זה התא של עץ, זה הפטריה שהיא חודרת, זה נקרא אנטאו-מיקוריזה, היא נכנסת לתוך התא של עץ ו... נהיה פה כמו עץ קטן כזה, זה נראה כמו שורש של עץ כזה עם הענפים ועם כל העניינים האלו, זה בפנים, בתוך התא, ותא זה חלבון והפטריה זה קצת מינרלים, והפטריה שואפת משם את החומר החלבוני, אבל לא לנצח, זה לא... בהתחלה זה כמו... לטובת הפטריה הסימביוזה הזאת, ואחר כך היא פשוט, היא לא חיה שם לנצח, מתישהו היא מתה, השורש הזה בתוך התא, והופך להיות, והיא בעצם כבר מלאה במינרלים, והעץ לאט לאט מפרק את המינרלים האלו ומשתמש בהם בשביל לצורך עצמו. ככה זה מתבצע בטבע, מעניין מאוד. אז פטריות הם בזכותם הכל חי פה בעולם, גם אנחנו.
בגלל שפטריות הן משתמשות בחומר הקשיח, המינרלים, הן מאפשרות לצמחייה גדלה כלפי מעלה, צמיחה כלפי מעלה. אחרת כל החיים היו נמצאים במים, ככה בצורה של מרק, בתנועה בראונית, בתנועה כמו... ללא דרך וללא כיוון. ככה גם האנשים. אנשים צריכים או לשחק במשחק הקיים, או להמציא המשחק החדש שלהם. מי שלא מביא חידוש לעולם, כל העולם הוא חי בשביל חידוש. להביא חידוש לו, כל אחד פה בא עם איזה תוכן, איזה תוכנה, איזה ייעוד, איזה שליחות. וברגע שבן אדם קם ואומר, כן, יש לי שליחות, מתנפלים אליו כל מיני אולוגים, נומרולוגים, אסטרולוגים, טרולוגים, צ'קרולוגים וכן הלאה. והלוואי, זה סוג של ניסיון כזה, זה סוג של מבחן כזה לעבור אותו. אם אתם רוצים, יש פה כמה, רק ללכת לאלו שיש להם בסל כלים שלהם, יש להם פטריות. אחרת זה בכלל. אז בעצם הפטריות הן עושות את העבודה, הפטריות יודעות לגלות את הגרעין, את התוכן, את השליחות של בן אדם. לא הפטריות מגלות, הפטריות פשוט אכלות את כל הקרום מסביב ונשאר רק את העיקר, בלי זולל, בלי תופל. אם הפטריות, העבודה שלהם להפוך מת לחי, לשבור, לאכול את הפחמנים, לצמיח מהם פוליסחרידים. ככה הפטריה אוכלת אבן, הופכת אותו לצמח, אוכלת צמח, הופכת אותו לפרה. אנחנו אוכלים פרה, הפטריות בקיבה שלנו הופכות אותה לבן אדם. יש כאלה אוכלות פרה, נהפכים לפרה. יש כאלה אוכלות פרה, הופכים את הפרה לבן אדם. תלוי מה יש בראש. אז... ואי אפשר להיות בן אדם מושלם אם אתה לא ממלא את התפקיד שלך, אתה לא מצאת את המקום שלך. אם אתה יושב במקום של מישהו אחר, אז אתה, לא אתה מבסוט ולא הבן אדם מבסוט, כי הוא יבוא יגיד לך וזה, זה סתם מריבות. אותו דבר בחיים שלנו. גם כל אחד יש לו את התפקיד שלו בעולם, את השליחות שלו. והפטריות ידעות לגלות את זה, וזה שורש הרפואה. הרפואה זה לא לקנות אופטלגין ולמות, הרפואה זה לקנות כלים לחיות. לא כולם יודעים לחיות. ולחיות זה אומר לעשות מה שכיף לך, מה שבאמת, אחרת הבן אדם לא יהיה, הכל זה תדרים, הכל אנרגיות. אם בן אדם עושה משהו שלא מספיק לו 24 שעות ביממה, אז יכול להיות הוא יקשל פעמיים, אבל אם הוא עושה את זה, אז הוא גם רוצה לעשות את זה, ואם הוא רוצה את זה, אז הוא לא צריך אף אחד. הוא צריך לשמוע בהתחלה קצת עצות, והוא צריך לאכול פטריות, והוא יתקדם בדיוק למקום, מחוז חפצו. כן. אין אדם לומד, אלא במקום שחפץ בו. יש שם חפץ, חפץ חיים כזה. פשוט לקחו לנו את החפץ מתוך בפנים, זרקו אותו שמה, הסתירו אותו ככה, אמרו, לך תחפש. זה היה ככה, מהשמיים משחקים בנו בסופר מריו הזה. אנחנו סופר מריו שהולך ואוכל פטריות, אם הוא אוכל פטריות הוא מצליח. בהכל. יאללה, תהיו סופר מריו.